מערה ולעתבה פולחנה דשמיא לעצן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקות. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו. דרן הלך, כלומר נחזור עלייך מסכת מגילה. על כן אני מזמין את אליה לפתוח בחזרה על מסכת מגילה. מגילה נקראת בי"א בי"ב בי"ג בי"ד בכתובה, לא פחות ולא יותר. אחינו מוקפים חומה ממות יהושע בן נון קוראים את מנהג נוסף הוא להתחיל מיד מלימוד המסכת הבאה, כדי להראות שישראל לעולם אינם גומרים ללמוד. ומיד כשמסיימים מסכת, עוברים למסכת נוספת. כיוון שבשנה הבאה לא כולנו נלמד ביחד, בחרנו להתחיל עכשיו את המסכת הבאה בשעה, שהיא מסכת מועד קטן. אני מזמין כעת להתחיל בלימוד המסכת. משכין בית השלכים במועד ובשביעית, בין ממעיין שיצא בתחילה, בין ממעיין שלא יצא בתחילה. אבל אין משכין לא ממי הגשמים ולא ממי הקהילות, ואין עושים עוגיות לגפנים. המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, בקרב הם שמים. אחרי שהתארגנו כל אחד הוא בחויה, עוד לולה ועוד
זוהי שרשרת האחדות. כל אחד הוא בחוליה. עוד לולה ועוד, עוד לולה ועוד לולה, באהבה גדולה, כך נקרב את הגאולה. לה, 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 ונזכור, נזכור תמיד את הקשר בין. איש את רעהו יעזורו, ולאחיו יאמר חזק. איש את רעהו יעזורו, ולאחיו יאמר חזק. יאמר חזק. חזק. יאמר חזק. תודה.